ערב טוב. כאן ג'ודי לוצרונוב, קרפין סמה, אברהם גרנדור, קשטן, סכר בוסקץ, ליאו מסי. מכה חדשה נוחת על הרצליה, הכיפיסט הטורקי. לא מדובר בתופעה של חיבה בין שני חברים. מדובר באדם שהפך למטרד שאין גדול ממנו. אדם הלוקה בכיפומניה. כיפומניה דחף חולני לתת כיף לעוברי אורח תמימים. לקחנו את המצלמה המשוטטת ויצאנו לבדוק כצעקתה. כאן דני מהקפיטריה, רחובות. מכיר את הבחור הזה? מה קורה? שמעתי אתמול, יצאתי עם איזה בחורה אחת, מה זה סודה? היא שותה לי כל... לא סוכר. מה, ראיתם כזה דבר סוכר? כן! לא יודע. מה קורה? מה נשמע? ראית? אנשים היום, מה זה נחמדים? ראית? אני אוהב את זה, אתה רואה אתמול. בחור ירא שמיים, סמים. אתה לא יודע איזה עבריין. הוא בא אליי הביתה, דפק לי בדלת, איים עליי עם אקדח. אני לא יודע משוגע. מה קורה? אמרנו הרגע. טוב, אתה שומע? אם היית עובר לרמתגן כמו החול... רמתגן זה קלאסטה, תאמין, אני גם וואי, רמתגן, כן. רמתגן. הוא דפוק זה, לא עבר לו שלום פעם. הרגע הוא בא אלינו. דפוק את זה. עכשיו אני שמחה. לא יודעת את זה, מאצל חי. חי, אפשר יקר, זה כמו לקנות למבורגיני בסקוטלנד. לא, אבל זה... אוי, לכו תצילו את עצמכם, עזבו אותי! מה קורה? כן, היום זה... כן. חום כזה נתן לך תקדים. כן, נכון? לא, היום. טוב, פעם אחרת. בקיץ. אכן מכה קשה. אך הכיפיסט הטורקי לא רק באנשים מסתפק. מה קורה? בא לי אתמול בגר אחד, הוצאתי סכין, דקרתי, אני מחכה עם שנגיים עם האוטו. מה אתה עושה? זהו, הוא מת, אנשים, הוא מת. יהיה מאפקה. וכך בא לקיצה פרשייה נוספת. הכיפיסט הושמד והציבור ניצל. מה קורה? לא! כאן ג'ודי לוצרונוב, קרפין סמה, יוסי בניון, יוסי בוגיל, אברהם גרנד, יצחק שום, אנג'י קוביקה, הרצליה. לא! מה קורה?